אז זהו. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים את המסע הזה, אז אני החלטתי להקל קצת, guiding ideas, על מה כל ההרצאה הזאת שהזמינה אותי עירית בפרנק לשמחתנו, ואני רוצה להודות לעירית ולהודות לשירלי ולתיאטרון, כמובן. אני גם רוצה להודות לאסיסטנטיות שלי, לעירית לוין, לנורית פוקס, להידי שלא יכולה להגיע, בטח לאסיסטנטים שלי, לצח שעל המצגת, ולאמיר על כל הטכנולוגיה, ולכל תלמידי המרכז שלנו, ה-Center of Interreligious Peace, שאנחנו כבר שם יותר מ-20 שנה, ועובדים בעולם, ומגיעים להרבה מקומות, למזלי, בעבודה קשה מאוד. אז חשבתי, לפני שאנחנו מתחילים, אני לא יודעת לאיפה נגיע, אבל חשבתי על כמה נקודות שאולי יוכלו לסייע. נקודה אחת, The journey to the unknown can be realized only after unification of the physical, mental, emotional, and the spiritual. Only then one may experience the flow of becoming. זאת אומרת, אם הפילוסופיה של המערב בדרך כלל מבדילה לאורך השנים בין נפש וגוף, הפילוסופיה של המזרח בדרך כלל לא מבדילה בין גוף ונפש. אין דבר כזה שהנפש מתהלכת לה לבד, אלא אם היא רוח רפאים. והגוף לא יכול ללכת לבד, אלא אם הוא גופה. ובסופו של דבר זה לא כל כך פשוט להבין את זה. אבל כדי להבין שאין הפרדות בין התחומים, אין ממש הפרדות, אז הפילוסופיה המזרחית מבהירה שיש לנו מערך של מטמורפוזה, של המודעות או של ההכרה, שצריכה בעצם לאחד בין 4 מימדים. המימד האחד הוא המימד הפיזי, המימד המנטלי, המימד הרגשי והמימד הרוחני. כל אלו צריכים לעבוד כיחידה אחת ללא קונפליקטים ביניהם. ורק אם הם עובדים, שלא כמו בפילוסופיה המזרחית, גוף ונפש, רק אם הם עובדים כיחידה אחת, הם בעצם יכולים להתמודד עם החיים עצמם. כי החיים עצמם הם התהוות, אין מה לעשות. החיים עצמם זה אי אפשר לדעת מה קורה ברגע הבא. וזה שהדתות יש להם סיפורים בדיוק מה יקרה, זה מאוד זר לחשיבה של המזרח הרחוק. זה שיודעים בדיוק שאם תמלא את הצווים ואת האיסורים אתה תגיע, או אם תמלא אותם היטב אתה מגיע כמובן לגן עדן, ואם לא תמלא אותם אתה מגיע לגיהנום, ואם אתה נוצרי אתה גם מגיע לאיזה מקום ביניים שזה לא גיהנום וזה לא גן עדן. אבל החשיבה הזו מושתתת כל הזמן על דברים קבועים, על מערך של איסורים קבועים, על מערך של מצוות קבועות. והאדם, ההומו ספיאנס הזה, אני לא יודעת איך היה הנאנדרטל, יש לנו קצת מהנאנדרטלים, יש לנו קצת מכל ההומואידים שהיו ושכל פעם אנחנו מגלים אחרים, אבל לכל הפחות, בשלב הזה, השכל האנושי קשה לו מאוד לעמוד בפני החיים עצמם, שהחיים עצמם זה אומר דינמיקה כל הזמן, השתנות. לכן הפילוסופיה המזרחית מבינה את זה ואומרת, תראו, זה עניין של
שלב אחר שלב אחר שלב אחר שלב, עד שאתה מגיע למעין מצב כזה של void. מה זה void? מצב כזה של פתיחות, שאתה מתפטר מהקונספטים שלך, מתפיסת החיים הפרסונלית שלך, ולכל אחד יש הטבעה של תפיסת חיים. אם אני נולדת בטהרן, אז ואני הבת של אחת מהאייתולות, אז היום לא הייתי נראית ככה, נכון? בשום אופן לא, ברור. ואם אני נולדת אני יודעת מה, למישהו אחר באפריקה, אז גם לא הייתי נראית ככה. אבל לא רק שלא הייתי נראית ככה, אלא המערך התרבותי והמנטלי והרגשי והאנרגטי בעצם היו לי רק לרקע להתפתחות שלי או חוסר התפתחות שלי. זאת אומרת בעצם ההומו ספיאנס לא מבין עד הסוף שהוא רק תוצר של נסיבות בזמן ובחלל. בשלב הזה, הנה פה, באתי אליי, בשלב הזה אמרתי לכם שרוב הספרנים שם יצאו החוצה מהאולם. זה היה כבר שלב C. אוקיי. עכשיו, separations made by the linear mind block the vision as they are the results of cultural and personal fixation. זאת אומרת, האדם בעצם הוא תוצר של תבנית חשיבה לינארית. מה שאימא שלו לימדה אותו, מה שהעדה שלו לימדה אותו, מה שהסביבה שלו לימדה אותו, מה שהדת שלו לימדה אותו, מה שהאתוס, וכל אחד עם החצוצרה שלו. אצלנו גם יש המון חצוצרות, אם שמתם לב. וכל אחד מחצרץ קשה מאוד וברעש נורא, וכולם מחצרצים. וככל שהחצרוץ הוא יותר אלים, זה אומר שהאנשים יותר תקועים בתבניות ולא מסוגלים להיפרד מהתבניות. כאשר במערב מלמדים על מיינדפולנס, גם הם בדרך כלל לא מבינים את העיקרון הזה. שיש איזושהי הכרה שאני צריך לעבוד עליה בגלגול הזה ובעוד מספר גלגולים, לא לדאוג, כדי להיות מסוגל להתגבר על החצרוץ התבניתי ועל הנסיבות של זמן וחלל שאני מתקשר אליהם, הם משפיעים עליי ואני אפילו לא יודע את זה. אז אני יודעת שצח, האסיסטנט שלי, שהתחלתי לעבוד איתו על העבודה הראשונה בפילוסופיה וכולי, ואמרת, לא תגיעי לשום מקום. לא רק שאני לא מתחילה עם זה, אלא חשבתי שאם אני אתחיל קודם עם זה, זה יהיה קטסטרופה שלא יבינו כלום. אז הנה, השלישי. Becoming means experiencing the fleeting and the temporal. ואז אנחנו אומרים, וואו, מה קורה פה? קורה פה שבעצם ההכרה המפותחת מבינה שאי אפשר להיאחז בכלום. וגם אם המדען הוא מדען פילוסוף, הוא תמיד אומר, we suggest, אנחנו מציעים, אנחנו חושבים, אנחנו תמהים. יכול להיות, אף אחד לא מתחיל לומר, בום, זה כך ולא אחרת, כי כל פעם יש חורים שחורים אחרים, וכל פעם זה לא באמצע הגלקסיה רק, אלא זה גם בקצוות של הגלקסיה, אוי ובוי, ולמה זה מקרין, ואיך זה מקרין, והאם יש כוכבים שמתים וכוכבי הלכת שלהם נותרים, אז זה תלוי, אם כוכב הלכת קרוב, אם הוא לא קרוב, אם הוא רחוק, איך הכוכב לכת שקרס כמה אנרגיה, זאת אומרת, הכל בעצם טמפורלי, וכל תיאוריה שהיא נכונה עד שנראה את התיאוריה השנייה. זה טוב, תיאוריות.
זה חשוב לחשוב, אבל חשוב לחשוב ולגלות דברים. לא כפי שהרבה, לצערנו, מהמדענים עושים כל הזמן, זה בשביל לדעת איך נברא העולם. טוב, איזה עולם אתם רוצים לדעת איך הוא נברא? הגלקסיה הזו, או הגלקסיה הקרובה לה, או מיליארדי הגלקסיות שמתרחקות כל הזמן, או שאתם רוצים את העולם של 5,000 שנה על פי היהודים. מה אתם אומרים? זאת אומרת שהחשיבה המדעית צריכה להיות חשיבה פתוחה, של תהייה, של דרך, של חיפוש, ולא של מציאת פתרון מוחלט, כי כל הזמן יש לנו פתרונות שונים, כי מה ששולט בעולם זה אדון הזמן. The Lord of Time. איזה יופי. כל אלה שרוצות לעשות בוטוקס לא אוהבות אותו, זה בטוח. ברור. כל אלה שרוצים להישאר בעלומים טוטליים לא אוהבות אותו. אבל אם לא היה לנו The Lord of Time, לא הייתה השתנות, ולא היינו יכולים להשתנות בהתאם, ולא היה לנו גילויים, ולא היה לנו הרפתקאות, ולא היה לנו אתגר בחיים. זאת אומרת, הכל זז, כמו שאומרים בהרמטיקה מאוד עתיקה, הכל זז, הכל פועם. אין דבר אחד שלא פועם, אבל זה פועם, משתנה, נעלם, ואז עוד פעם מופיע משהו אחר. זאת אומרת, העיקרון הטאואיסטי מסביר, הדבר היחיד שלא משתנה, זו ההשתנות. וזה אתגר עצום לאדם. כי מה יהיה עם הדעות שלי? ומה יהיה אם אני חושב ככה? אוי ואבוי, אוי ואבוי, תראו את המחוסנים ולא מחוסנים, מלחמות עולם, מה יהיה? מה יהיה? כלום לא יקרה, חמוד. שום דבר, הגלקסיות ממשיכות, מתות, נכנסות, אתה סתם מחצרץ. כי אנחנו צריכים להבין את ה-becoming, את ה-fleeting, את ההתהוות שהיא הדבר היחיד שהוא נצחי. זה הפרדוקס הגדול. לא, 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 אחר כך חמודה. כל הזהו, כי אני רוצה להיות פשוטה. כי אחי בארצות הברית צלצל אליי כבר זהו, ואמר, אם את תתחילי יותר מדי, שאף אחד לא יבין, כולם יברחו כרגיל. ואני לא רוצה את זה. כן, לא רוצה. אני מאוד משתדלת. אוקיי. עכשיו, by detachment of the principle of property and evolving towards the path of becoming, one overcomes the inherent characteristics of the principle of property, competition, polarity and hierarchy. זאת אומרת, יש לנו בעצם שני עקרונות. העיקרון האחד, שהאדם מנחס לעצמו תרבויות, וכמובן, שמתם לב, שירושלים היא שלנו. ברור, אנחנו שומעים את זה עוד הפעם. כמה שנים היא הייתה שלנו? וכמה שנים היא הייתה של האסלאם? וכמה שנים היא הייתה של הנוצרים? וכמה שנים היא הייתה של הרומים פה? וכמה שנים של היוונים? וכמה של הכנענים? וכמה של הפלישתים? וכמה של האדומים? מה פתאום? כל הזמן הכל משתלשל, אבל האדם בדרך כלל הוא מבסס את החיים שלו על עיקרון הפרופרטי, על ניחוס. ניחוס של הילדים שלו, של הבית שלו, של הארץ שלו, של הצבע שלו. כמו שאומרים, black is beautiful. למה אתה צריך להגיד black is beautiful? לא נכון. לא. או שאדם יפה או שאדם לא יפה. הוא יכול להיות black, הוא יכול להיות green, הוא יכול להיות אדום.
כשאנחנו אומרים black is beautiful, זה פולריות להגיד white is beautiful. ואלוהים ישמור כמה לבנים גם יכולים להיות מכוערים ויפים. זה שטויות. אבל זה עיקרון הניחוס. ואדם מתנהג לעולם על פי עיקרון הניחוס שלו. כל הפילוסופיה המזרחית משתדלת להתגבר על עיקרון הניחוס. וואו, אז מה יישאר לי? האמא שלי, הסבתא שלי, העדה שלי, הדג שלי וכו'. מזל שלי שהסבתא הבולגריה שלי אף פעם לא ידעה לעשות בורקס, כלום. הסבתא האוסטרית שלי בחיים לא עשתה שום דבר. הם שתיהם התעסקו באלף דברים, ושום דבר אני לא יודעת, לא מהבולגריות, ולא מפה, ולא מפה, ולא משם. איזה מזל. כי אתה צריך לחצות את עיקרון הניחוס, מה שאנחנו אומרים, attached to property, ולהגיע ל-complete detachment, ולפתח את מה שאנחנו קוראים the path of becoming, את דרך ההתהוות. עם הניחוס הוא תמיד מבוסס על משהו קבוע. זו המסורת שלי. זו המסורת. ולכן, אם עכשיו באירופה יש התנגדות לשחיטה כשרה, אנטישמים. לא, לא אנטישמים. לא. רוצים אולי קצת להיות יותר רחמנים ולהפסיק עם הזוועה הזו. ואם האפיפיור מתחיל לחשוב על בעיית הרווקות של הכמרים, אנשי דת, לא כמרים, אנשי דת הקתולים, השמרנים מתעלפים, רגע, מה קרה? הרי זה לא נורמלי, בשביל מה יש גוף ובשביל מה יש פרו ורבו? מה השיגעון הזה הגדול? אז בואו תעשו משהו בנידון. לא, שומרים על המסורת. טוטו, חצוצרה, שומרים על המסורת. זה שיש 1000 התעללויות, או בבעלי חיים, או בילדים, זה לא חשוב. שומרים על המסורת. זה עיקרון הניחוס, והוא קשה מאוד. ואם תשימו לב, כל אגדה של ילדים, וכל אפיקה, כן? כל סיפור גדול בעולם, אני עוזב את המקום הידוע והמוכר, ואני הולך למסע אל הלא מוכר, ואני בעצם חותך את החבלים של מה שהכרתי. אין, אם זה גוליבר, אם זה אודיסאוס, אם זה בודהה, מה? כולם, ממש, נכון. מי לא? אפילו ישוע הנוצרי. מה ישוע הנוצרי אמר? וואלה, תעזבו את הכפרים, יש שם אנשים מתים, באו אחריי. זה שאחריו, אחר כך הגיעו כל מיני שהפכו את הדת למשהו קטסטרופלי, זה לא אשמתו, או כן אשמתו. מכיוון שהוא לא הזמין את האנשים שהוא רוצה שישמעו מה שהוא מדבר. זו הבעיה שלו. הוא השמיע את זה לכל העולם שלא מסוגל לעשות את הסוויצ'ים מעיקרון הניחוס, שזה כביכול החזקת הזמן. אני מחזיק כביכול, אתה לא יכול. אתה רוצה ללכת לים ולהגיד אני מחזיק את הים, לקחת איזה משהו, הנה אני מחזיק אותך גל, ישר אתה נמצא בשלוותה, ישר. אז איך זה שכל האחרים לא בשלוותה? לא, הם כן, אבל שלוותה בחוץ, ויש מעטים שהם לא. זה התהפכו היוצרות, זה הכל מה שקורה פה. אז זה הדבר הזה. עכשיו, זה עיקרון הניחוס. עכשיו, מה קורה בעיקרון הניחוס? שאני, I maintain things, אני שומר על הזמנים. אז אני שומר על הזמנים, כאן יש לי שמחות גדולות. מכיוון שאני לא מתפנה לעולמות, אז אני מתחיל לפתח תחרות, תחרותיות. אני מתחיל לפתח לעומתיות, בטוח, ככה ולא אחרת.
ואני מתחיל לפתח פולריות, קוטביות עצומה. שמחות בעולם, תסתכלו עליהם. שום דבר. מלחמת 30 השנה, מלחמת 100 השנה, מלחמת העולם הראשונה, השנייה. עכשיו תסתכלו על הסינים, יופי, טיל, כן או לא, סובב את העולם. ואז יש לנו כמובן את פקיסטן, ותראו מה שקורה לנו באפריקה, זה נחמד, ובאיראן, האמריקאים בכלל יוצאים מן הכלל, שיוצאים מכל מקום אחרי שהם עושים כביכול סדר, ואז גומרים את כל העולמות. ויש לנו עוד כמה טילים, ואז יש לנו גם כל מיני מיליונרים שמחסלים לנו את האטמוספירה, מאלה הטילים במים, מחסלים לנו כל האידיוטים את האטמוספירה, והאידיוט האחרון לוקח את ההוא ממסע כוכבים, שגם כן ילך ויראה איזה יופי, 10 דקות של מסע כוכבים, הורסים את הכל. מה עושים עם זה? ובזוס, והשני והשלישי, ספינת שוטים קשה ביותר. אין מה לדבר. שרוב האנושות משויכת אליה והורגת את עצמה. מעטים יכולים בעצם לפרק את העיקרון הנורא הזה של עיקרון הניחוס, ולהתחיל לעבוד על פי דרך ההתהוות. אוקיי. Instead, the evolved conscience practices self-reflection to ameliorate the qualitative deeds, observation to enhance spiritual, mental, and emotional dynamism, and ability of continuous change. בוא נראה. מה אם ככה לפני כן? לפני כן צריך לבטל את האוטומטיזם של עיקרון הניחוס. עיקרון הניחוס מושתת על תרבות אחת, ועל כן יש איזשהו דבר אוטומטי שאני לומד לנהוג בהתאם. אני למדתי אצל נזירות, ברור, שנים. אני יודעת מתי אומרים, מדרה דה סנטה מריה, מדרה דה דיו, אמן, טיק, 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 טיק. אני יודעת הכל. ואתה מלמד את האדם כל הזמן לחזור על אותם הדברים. זאת אומרת, אתה מלמד אותו אוטומטיזם. משהו אוטומטי, סתם בדיחה כדי להקל על הדברים, זה כל אחד צריך להתחתן. אז אני שומעת את קץ, אבי קץ. לא טוב להיות לבד. לא טוב להיות לבד, צריך מישהו. ולכל אחד יש מכסה, ולכל אחד... איזה כל אחד יש מכסה וסיר? תגיד לי, אתה לא רואה את כל הרציחות? אתה לא רואה את כל הגירושים? אתה לא רואה את כל הסרטן? אתה לא רואה את כל הבעיות? איזה סיר ואיזה מכסה ואיזה טמטום אתה מספר לכל המסכנים האלה, לאחת שכבר פשו, יש לה איזשהו הרהור לעזוב את המקום, צריך לחשוב, כי אולי היא תהיה לבד. למה? עכשיו היא לא לבד. עכשיו היא לבד, רק שמענים אותה. אז מה? בעיה קשה ביותר. ולכן, לבטל את האוטומטיזם של התרבות, אני צריך לפתח מה שנקרא self-reflection. זה חשיבה עצמית שתלווה אותי במעשים שלי. לא, אני לא יותר אוטומט, רוחץ כלים אוטומט. מסכנים התלמידים שלי, אמרתי להם, חבר'ה, פה זה לא איקאה. אוי ואבוי לכם אם אתם שוברים כלים, כי אתם פה מסתכלים, שוברים כלים, אתם תקנו אחר כך ותקנו אותם כמו שצריך. וזה לא איקאה. מה שאתם עושים, צריך להסתכל בדיוק. כלומר, אני מסתכל על עצמי, פועל בעולם. זה לא קל. למה? כי מה זה? אני. יש כאלה ששמות בפייסבוק את עצמם, שהם היו צעירות, אחר כך אתה מסתכל עליהם, ואלוהים ישמור. מה קרה? מה קרה? קרה? אז למה יש את התמונה הזאת שם? self-reflection, זה אומר האומץ. להסתכל על עצמי, ש-the Lord of time, כל הזמן משנה אותי. אין מה לעשות. אז נגיד שיצא לי איזה משהו ברגל, בסדר, יצא משהו ברגל, אז אני הולכת על עקבים. לא, בסדר, יצא, מה לעשות? יצא בעוד מקום. כל פעם יש איזה שהם השתנויות. ה-self-reflection זה אומר,
אתה כל הזמן צריך להסתכל על עצמך לא כיצור חד-מימדי, אלא יצור משתנה בזמן. עד שאני מסתכל על זה, ואז אני אומר, יצור משתנה בזמן שפועל בעולם, וכל פעם העולם הוא אחר. איזה יופי שיש מחזוריות בעולם. איזה יופי שיש יום ולילה ושחר וערב וסתיו ואביב, וכל פעם יש צבעים אחרים, וכל פעם יש קרירות אחרת. רגע, וכל פעם יש טעם לעשות את הדברים בצורה שונה. ואם אתה רוצה להיות גנן, אז אתה צריך לראות מה הולך בגינה שלך. מי מרגיש טוב, מי לא מרגיש טוב, פה יש יותר מדי מים, פה פחות מים, פה אבוד לו, נתת לו צ'אנס, לא הולך לו, אוקיי, הלך. כל הזמן self-reflection זה אתגר רציני כדי לבטל את האוטומטיזם שקשור לעיקרון הניחוס, שמאפיין את ההומו ספיאנס הרגיל, שזה רוב האנושות. לכן הפילוסופיה המזרחית, לכן ההרמטיקה היא למעטי מעט, לאליטות ספיריטואליות שמסוגלות לעשות את המהלכים ואת העבודה הגדולה הזו. אז זה אחד. זה היה self-reflection. עכשיו, observation. To enhance, הדבר השני, התבוננות. בא אחד שרציתי לפתוח לו קלפים, כי ראיתי שהוא גמור לגמרי, מגיע לבית חדש, מסתכל על הטלפון שלו, אמרתי, אתה הסתכלת על הסביבה? תגיד, אתה רואה משהו? אתה לא רואה כלום. אתה מתעמל, כי הוא שמן, אתה מתעמל, נרץ. אתה רץ עם מוזיקה? כן, כן. אתה חושב מחשבות שלך? כן. אתה כלום, אתה לא נמצא. אתה כבר יכול לשבת ולגמור את עצמך היום. כי בלי התבוננות בעולם, ואנחנו במצב קשה מאוד שההתבוננות, אנחנו מפרשים, זה יש את הפייסבוק ויש את הוואטסאפ, והוואטסאפ עושה אין לי מושג, בערב אני מסתכלת מי צלצל, מי לא, תודה לאל שאני לא אובמה, אין בעיה. אז אין בעיה, אבל אתה כל הזמן באוטומטיזם, זה מה שאני אומרת. הטכנולוגיה היא פנטסטית. אנחנו הגענו באמת לאוניברסיטאות הגבוהות בעולם. כל פעם יש אוניברסיטאות אחרות שמבקשים מאיתנו, מהסנטר, to follow them. אנחנו מאוד שמחים על כך, באמת. אז אני משתמשת בטכנולוגיה to amplify life. להרחיב את העולמות, אבל לא להצר את עולמי. ובדרך כלל שאתה שבוי עם הכסף הזה, אתה בעצם מעצים את האוטומטיזם, שכבר אמרתי לכם, שקשור לעיקרון הניחוס, שקשור לאדם. ככה זה הולך. זאת אומרת, אני צריך דיציפלינה להפסיק ולהרפות מההרגלים האוטומטיים ולהתחיל לפתח התבוננות. אני זוכרת שאני הלכתי עם התלמידים שלי לכל מיני מקומות בעולם ואני רואה איך שהם מסתכלים. בדרך כלל הראש מופנה קדימה. אז הם הולכים ככה, מסתכלים קדימה, מה לעשות? כמו בעל חיים, מסתכל קדימה. אמר לי, רגע, יש גם משהו מימין, מה לעשות? גם יש משהו משמאל. יש משהו למטה. מה יהיה אם יש גם משהו למעלה? observation זה הדבר הכי קשה שיכול להיות. כי אתה כל יום צריך לראות את ההשתנות, כי שום דבר לא אותו דבר. למה אתה לא משתנה? כי אין לך יכולת של התבוננות ותרבות ההתבוננות. אוקיי. עכשיו, ברגע שאני מתבונן וקולט, אז מה? אני מתחבר לדינמיזם. אני מתחבר להתהוות. אני מתחבר ל-great change of life.
ובדרך כלל, אם אני לא עושה את זה, אני נמצא, כמו שהזן בודהיזם אומר, בהעדפות אישיות שלי. אני בהעדפות שלי. זה הכל. ואני הולך עוד פעם להעדפות שלי, ועולמי צר, ואני לא אגיד כצר יותר נמלה, כי זה שטויות. הנמלה, יש לה חיים לא נורמליים, יש קהילה של פועלים, ויש קהילה של המסכנה הזו, של המלכה שלהם, שהיא ממולכדת, היא לא מלכה ולא בטיח, היא הקורבן שלהם, והם מנצלים אותה, אבל יש להם גם יכולות אדירות של ניווט, וכל מיני מתודות איך לחזור לכן, וכל החיות האלה. פתאום בזמן האחרון ראו גם כן, שכל מיני חיות, שיש להם קומוניקציה לחיות. וואו, משהו. והחיים, דבר ענק. הכלבים יש להם אינטליגנציה, בטוח. אבל אם אתה כמו אידיוט, תגיד שלום, תגיד שלום, שב, פה, מאלף, יופי, good dog. מה הכלב יעשה? מה הוא יעשה? כלום, דביל הזה, אני עושה מה שהוא רוצה ונגמר. כל חיה יש לה קומוניקציה. כל צמח יש לו קומוניקציה. נגיד צמח עכשיו, קראתי לאחרונה צמח החרדל ומה קורה לו כשהוא מותקף על ידי וירוסים וכו'. כל דבר חי, communicates. כל ציפור, כשאנחנו אומרים גם עולם צר כעולמה של למעלה שזה שטויות, ולציפור שכל של ציפור. בטח, לך תנווט כמו אבז, נראה אותך. בוא נראה אותך. לך תהיה צייד כמו ינשוף, בוא נראה. לך תהיה כמו בז, עם היכולות תקיפה המטורפות האלה של האסטרטגיה. אתה הרי לא מבין כלום. אז השכל שלך, שהוא צר מאוד, עושה רפליקה על הציפור שיש לו שכל כשכל של נמלה. של נמלה או של ציפור. זאת אומרת, observation, דבר מאוד חשוב, התבוננות. והתבוננות תמיד מעצימה את ה-diversity, מעצימה את המגוון הענק שיש לנו. תלוי איזו ציפור, תלוי איזו נמלה, תלוי איזה צו, תלוי באיזה מקום בעולם, תלוי באיזו תקופה של העולם. אוקיי. Explore any situation within actual and potential context. זאת אומרת, כל סיטואציה, אני לא יכול לראות אותה כנקודה אחת, ולהסתכל על הנקודה. לא, כי הכל זז. זאת אומרת, כן, אבל הנה היום, לפני ההרצאה שעבדנו עליה, אני אמרתי, לא, אני מוכרחה לעשות איזשהו מבוא כדי שתבינו את ההבדל בין פילוסופיה של המזרח לפילוסופיה של המערב. איזשהו מבוא כהתחלתי, לא משנה לאיפה אני אגיע. זאת אומרת, תסתכל לא על נקודה בנפרד, אלא על נקודה בתוך תהליך. בתהליך. שוב פעם, observation בתהליך. כמו צפרדע. יכולת, ראייה. מאוד מאוד רחבה. Ability to unify analytic and associative mind to better explore the ever mysterious reality. זאת אומרת, אני צריך בכל אופן לפתח שני סוגים של חשיבה, שהם כל הזמן מושתתים, גם זה וגם זה, על התבוננות, כמו שאמרתי, על יכולת השתנות, ועל זה שאני שייך לדרך ההתהוות ולא לניחוס. וזה שכל שהוא אנליטי ואסוציאטיבי. מה זה אומר? זה אומר, אני נגיד, יש לי היום יעד, לתת לכם פה הרצאה. יופי. פתאום, אני אומרת, זה נחמד מאוד שזה היעד, אבל אולי זה לא ילך כל כך טוב. אני משנה את הדרך. כי אין דבר כזה שיש דרך ויעד. הדרך היא מובילה ליעד, אלא אם אני רוצה להיות סוס עם עיניות. ואז אני הולך על היעד, לא משנה באיזה מחיר.
ואז היעד הזה הוא בעצם תוצר של קונספט שלי יש בראש. כי כשאני רוצה יעד, אני אומר, אני הולך לאיזה מקום, זה בראש שלך. יופי, תלך. אם אתה, אין לך התבוננות ואין לך יכולת שינוי, ואתה הולך על היעד בכל מחיר, אתה גם לא תצליח. כי הוא יהיה יעד שהשגת אותו בצמצום חשיבתי שלך, ולא עם האנרגיות של היקום הזה. אז אתה תהיה די בינוני, אבל בדרך כלל, מכיוון שכל השאר גם בינונים, אז ישמחו איתך, כי גם יבינו על מה שאתה מדבר. זה שמחה בדרך כלל. באומנות יש לנו את זה גם הרבה פעמים. אתה עושה אותו דבר. איזה יופי, הוא עשה. האומנים האחרים רואים שעשית אותו דבר. גם הם בדרך כלל עושים אותו דבר. איזה יופי. כולנו שמחים. פאץ' פאץ', פה וזהו ושם והכל טוב. וזה לא רק אומנים. זה יכול להיות בכל תחום. מדענים, מוזיקאים, רופאי שיניים, מה שאתם רוצים. זאת אומרת, אני בעצם צריך לאחד פה שתי צורות של חשיבה. חשיבה אנליטית אומרת, הנה, זה היעד שלי. יפה מאוד. עכשיו תסתכל איך היעד שלך מתקשר למה שמתרחש בשטח, ותהיה אסוציאטיבי, ותהיה פתוח, ותבנה את היעד שלך בהתאם, ותתרענן. אל תחזור על עצמך כי ביעד הקודם הצלחת. ובדרך כלל, כשאני מצליח ביעד אחד, אני כל כך מבסוט שאני חוזר על עצמי. זה נחמד. זה לא שווה שום דבר. יכול להיות שאולי האחרים ישמחו איתך, אבל אתה מתחיל להתנוון לגמרי. כי בלי שינוי ובלי התחדשות, האדם בתוכו, כמו שישוע הנוצרי אמר, מת מזמן. או כמו שבודה אומר, תפסיק כבר, תתחיל להיות בודה, תתחיל להיות ער, ער, ער וער. זה שינוי והשתנות, ולכן החשיבה שלך היא תמיד צריכה להיות חשיבה לינארית, אוקיי, זה היעד שלי, אבל מתחברת לספירלה אינסופית. עכשיו, reality is never a non-existent past or future. Past and future are forcefully concepts permanently dwelling in personal minds as memories, yearnings, fantasy. Only the becoming is eternal. אז אנחנו גם אומרים, מישהו רוצה ללכת? אפשרי. אפשרי, אפשרי. מישהו כן? לא. הרוב זה מוזמנים שלי, זה לא כל כך דואל. בדרך כלל הולכים. בדרך כלל, אחרי שהם שומעים שהם הומו ספיאנס, הם לא רוצים להיות הומו ספיאנס, והם יוצאים החוצה. אולי את הרמקול טיפה לכוון אלייך פה, לא תמיד שומעים את כל כולך. היא מדברת על עצמה. נכון. רגע, עד עכשיו לא שמעתם? זה יהיה אסון. כן שמעתם, נכון? לא, רגע. מה? חלק שמענו חלק אוקיי, אתם כן שמעתם. עכשיו שומעים יותר. טוב, אולי כדאי להעביר את זה עוד פעם לכמה. טוב, אז אנחנו אומרים, שוב, למה linear and associative? למה linear? כי כל קונספט שיש לי, הוא נמצא רק בפאסט. לא טוב? תמשיך. זאת עירית פרנק, מנהלת התיאטרון, ושעשיתי איתה אז את הקאפ סטוריז, זה הבחור שכתב את הקאפ סטוריז ותרגם אותו. הבנתי, אבל בואי, אני לא רוצה להפריע. אני רק אומרת להם. טוב, אוקיי. זאת אומרת, בוא נלך לזה ונראה מה קורה כאן.
עבר הוא אצלי. ולכן, אני לא יודע בעצם. זה שהולכים, אני יודעת, לאומן, ויש שם, לא יודעת מי שקבור שם, לא יודעים. לא יודעים, פה גם הולכים לכל מיני קברים, והערבים אומרים שדווקא מישהו אחר קבור שם, היהודים אומרים שמישהו אחר קבור שם, ולא יודעת, הוא לא יודעת כמה הנוצרים אומרים, אבל זה העבר. יש שם עצמות, כן או לא? העבר הוא לא פה. והעתיד גם לא. כי מה אני יודעת? מה נדע? תראו מה שקרה בסיציליה, ותראו מה שקרה עכשיו בפלמה עם הר הגעש הזה, והוא לא מפסיק. רגע, בסיציליה הוא כן הפסיק, הר הגעש. מה קרה לך? אתה עוד ועוד, ולים, ופה ושם, ועוד אפר, ועוד... קשה. ומה קרה עם כל הדלקות פתאום בסיביר ופתאום בקליפורניה? אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, הדבר היחיד שיש הוא ההתהוות, ולכן כדי לבטל את האוטומטיזם, צריך לכפות על המודעות כל הזמן להיות בעירות in process, בתהליך. בעירות בתהליך. זה נורא מעייף בהתחלה. Goal should become part of the path. Any path should become openness, versatility, diversity, flexibility are some of the tools to enhance alertness and a wakefulness. זאת אומרת, מה אנחנו בכל אופן מרוויחים מהעירות הזאת? אנחנו מרוויחים היעדר הרגל של המוח. המוח הוא נורא עצל. אנחנו מרוויחים diversity. אנחנו מרוויחים מגוון. אנחנו מרוויחים versatility. משהו של, כמו שאנחנו אמרנו כל הזמן, שינויים. ואנחנו מרוויחים גמישות. ועכשיו, אחרי המבוא הקצרצר, אנחנו נלך על זה. אוקיי. טוב. אז. תקראי לך תמיד. לא, לא. למה? במדרשה לא היה לי. ובאוניברסיטה גם לא. מה יהיה? טוב, לא נורא. Interconnections among studies and along 55 years. רציתי להראות לכם את ה-interconnections, את מה שאני אומרת, את מערך הלולאות האלה, שעובר ומשתנה במשך השנים ומעצים את עצמו בעירות, בעירות. אז בואו נלך הלאה. כן, ideas about phenomenology. אז נעזוב את זה, כי אני כבר, רק רעיון קצר, זה שהתחלתי ללמוד לפני 200 שנה פנומנולוגיה בשוויץ, הם גם זרקו אותי מהאוניברסיטה בסוף, אבל כל מערך הפנומנולוגיה, לימודי הפנומנולוגיה, הם נתנו לי ציון, כי אני שלחתי את התזה להיידלברג, והם אמרו, מה לעשות, העבודה טובה, אז השוויצרים נתנו לי ציון, אבל בכל אופן זרקו אותי. בכל אופן, הרעיון של פנומנולוגיה זה רעיון ראשוני במערב, כדי לצאת מהסובייקטיביות שאני הסברתי כרגע, מהעיקרון של הניחוס. כי אני זוכרת שנתתי, אני לא יודעת, אצלכם לירי, אני לא יודעת, אבל שנתתי במדרשה מיתוסים של הבריאה. היו שם כמה יהודיות דתיות וכמה מוסלמיות דתיות. הם היו בהלם שאין תרבות אחת בעולם לאורך כנראה 25,000 שנה, מאז שאנחנו יודעים שהם קיימים, שאין להם מיתוס של בריאה משלו. המיתוס המונגולי אני מאוד אוהבת, יש שני אבזים, אבז אחד שחור, אבז אחד לבן, השתגעתי. דווקא אני אוהבת את המונגולי. כל אחד ואבותיו. אבל זה משמעות העולם. תארו לעצמכם את הסיפורים של גן עדן, עם הנחש,
ואחר כך הנחש הזה התחיל לנדוד לנצרות, ונמצא מתחת לרגל של מריה, כי הוא השטן, והוא הפיתוי, ואיזה אסון של מיליארדים שמאמינים בזה. בטח, אבל הדבר הנפלא היה שהבחור שממש עבד איתי על ספר השלום שהיה נזיר פרנציסקני, אמר, אני בהלם. אמרת, אתה בהלם? שיש גם בודהיזם, שיש גם הינדואיזם, שיש גם יאנאיזם, שיש גם סופיזם, שיש מקאיזם, אתה בהלם, אתה חשבת שזה הכל מה שיש? אמר לי כן, אמרתי וואלה. בסוף זרקו אותו לירושלים, ואחרי שהמשכנו להיות חברים, זרקו אותו לקפריסין, כי הייתי השפעה גרועה מאוד עליו. כן, כן, הכנסייה זרקה אותו לקפריסין, ואין לי ממש כמעט קשר איתו, וזה חבל מאוד. הפנומנולוגיה באה אחרי דקארט שאומר, אני חושב אז אני קיים. לא, אתה טועה חמוד, אתה גם טועה, אבל לכל הפחות, מה זאת אומרת? כשאתה אומר אני, אז אתה כבר קיים. אתה לא צריך לחשוב. מה יהיה עם הדמנטים? הם גם קיימים, לא יודעת אם הם חושבים. זה לא ככה, אבל זה ניסיון לומר, אני לא רוצה לקבל את סיפורי התרבויות כמשהו שצריך לקבלם, ובזה סוף העולם. זה דבר ענק. זה לא ככה. אבל תראו, זה כך. עד היום. הפנומנולוגיה שבאה אחר כך, מרלו-פונטי והיסרל וכו', אני לא רוצה עכשיו להפציץ בפילוסופיה, אבל מנסה לומר, תראו, אי אפשר לראות רק את העולם, ולהגיד העולם כחול, לבן וכו'. צריך לראות מי רואה את העולם. ואז לראות אם מי שרואה את העולם יש לו אינטרפרטציה נכונה. הם לא יוצאים מהמעגל בשום אופן. לא הם, לא האקזיסטנציאליסטים, לא סארטר, לא אף אחד. מכיוון שזה אותו דבר. אין לך ברירה אלא לראות את העולם לפי השקפות החיים שלך. מה שעושה המזרח הרחוק, הוא מלמד את העולם לא לטהר את השקפת החיים שלך כמו המערב, אתה לא תצא מזה, אלא להתפנות מהשקפת החיים שלך, זה הוויד. בוא תתפנה מהתפיסות שלך חמוד, אחרת אתה נכנס למערך מטורף, עם דרידה וכל החמולה עד עכשיו, אתם לא תצאו מזה. אבל מערך השקרות והמנדלות והטאואיזם והזן בודהיזם שרוצה לשבור את הליניאריות של החשיבה ואת עיקרון הניחוס כמו שהסברתי לכם, כן מראים דרך. לא על ידי שוב פעם לימוד איך לראות, שזה עושה הפנומנולוגיה, אלא איך to detach of it. בואו נראה אם אתה יכול להיות לחלוטין פתוח כדי להתבונן ולקלוט כל פעם משהו אחר. אוקיי? אוקיי. ואז עשיתי את השגיאה המטורפת, אצל השוויצרי, שהאימא שלי כבר נסעה מספרד ואמרה, תגידי, מילא את לומדת פילוסופיה, אבל פה את פה עם התיאולוגיה, עם הפרוטסטנטים, מה את עושה? מה את עושה? בגלל זה נזרקתי גם, זה. מילא, אז אני כתבתי תזה מאוד מעניינת, שנקראת The Proof of the Existence of God, או בוא נראה, Can we prove the existence of God? לא. לא, זה עניין של אמונה. ועד עכשיו, כשאנחנו היינו אצל הבנדיקטינים עם התלמידים, נכון? אז אמרתי לפר אוליביה, tu sais, vous savez que tout n'est pas logique, n'est-ce pas? vous le savez. הוא כמעט אכל אותי, הוא לא היה כל כך שמח. הוא הסתכל, הוא לא ענה כלום, אבל זהו זה. חמודים, זה עניין של אמונה. דת זה עניין של אמונה. אמרתי,
אתה הרי יודע שדת זה לא עניין של לוגיקה. זה עניין של אמונה. ואמונה זה ניחוס. זה הכל. זה הכל. והוא מאוד לא שמח. אף על פי שהוא שר אחר כך בשבילנו, אבל הוא לא שמח. אבל ברעיון הכי חשוב שאתה לא יכול כאן בעצם להוכיח את האלוהות, מתוך האמונה עצמה, נגיד, ומתוך ה-common ground של כל האמונות, נגיד כל האמונות, מה כל האמונות מאמינות? שהבורא מה? הוא אינסופי, נכון? נכון. הוא לא חי ומת, יש כאלה שכן, גם יהושע דווקא כן. אמנם הוא נולד לבתולה, והוא מת, אבל הוא קם לתחייה, נכון? יש את זה בהרבה מקומות, קמים לתחייה, שמחות, אבל האלוהות עצמה היא אין סופית. למה? כי היא יוצרת את הזמן והחלל, אבל היא היחידה שלו בעצם כנועה לזמן ולחלל. כל השאר כן. כל מי שחי כנוע לשני דברים. איפה נולדת ומתי. זה הכל. ממש זה הכל. זה מה שאתה, חמוד. יפה. אז איך יצור שהוא ארעי ושהוא תלוי זמן וחלל בכלל יכול לקלוט את האין סופיות? זה בלתי אפשרי לפי המערב. זה בלתי אפשרי, לא לפי הפילוסופיה שלו ולא תפיסת האמונות שלו. זה כן אפשרי לפי המזרח. כי כמו שאמרתי לכם, שמה אנחנו מלמדים את ההכרה להתפנות מכל השקפה. ואז אין לי צורך לבנות סיפורים. אלוהים כעס, ואז היה את אדם וחווה, ואחר כך את קין והבל. הוא דווקא נורא שמח עם הבל. לא יודעת, קין, אני דווקא שמחה עם קין. אני, שהוא היה עובד אדמה, הייתי מבסוטה מקין, ולא עם השני ששוחט כבשים. אבל מה לעשות? אלוהים דווקא רצה את הכבש. זה סיפורים. זה סיפורים. וישוע בכל אופן, מכיוון שהוא היה צריך להיות ענב, אז הוא נולד בבקתה עם השור והחמור. גם אני אוהבת, לא בטוחה שהייתי כל כך אוהבת להיות על קש בתור תינוקת, אבל מילא. בכל אופן, במזרח הרחוק, אני מדברת על פילוסופיה, לא על הדתות. אין אילוסטרציות. אתה לא יכול לתאר בפיגורציה, באמצעות תמונות שהן תלויות בזמן ובחלל, את האינסוף. אתם קצת קולטים מה שאני מדברת כאן או לא? כן? קולטים? בלתי אפשרי. כל המערב הוא נורא משמח, הכל. אבל הוא מדבר בדימויים שהם דימויים חומריים. אנחנו מלמדים איך לחיות את החומר, אבל לא להיות כנוע לדימוי החומרי. אוקיי, בוא הלאה. אתם רוצים קצת 5 דקות הפסקה? הכל בסדר? יפה. עוד אף אחד לא נרדם? לא? 100%. אוקיי. אוקיי. ואז התחלתי לחשוב איך אני בכל אופן מראה את שבירת הליניאריות הזו לא רק בפילוסופיה, אלא גם באומנות. ועשיתי 3 תזות ממש, שרנסנס על המנריזם, ששם האומנים, שהיו גם אומנים מטאפיזיקאים ופילוסופיים, רוצים לשבור את הליניאריות של הקונספט של האדם. ובאמצעות איקונוגרפיה הרבה פעמים, אוי ואבוי, אחרת היו הורגים אותם, באמצעות איקונוגרפיה מסורתית. אז בואו נראה. הנה עכשיו כמה תמונות, נכון? כן, פרמיג'נינו, נכון? פרמיג'נינו. אז תסתכל, פרמיג'נינו
כבר אני, מה זה התינוק הענק הזה? שהוא כמעט נופל, תסתכלו ותסתכלו, אני מתחיל להכניס קצת סקסיזם נחמד, מכיוון שיש לי פה, תסתכלו פה את הרגל הזה של המלאך הזה, קצת טרנסג'נדריות, מה הולך? כלומר, אני כבר לא רפאל, אני גם לא מיקלאנג'לו, אלא אני כל כך רפאל היה, ומיקלאנג'לו כל כך פרפקט וכל כך הרמונים, אני מתחיל לשבור את ההרמוניות. אני מתחיל להיות דיסהרמוני. אני מתחיל קצת לעוות. אני אסימטרי. אין לי כל כך כוח כבידה. אני קצת סליזי עם סקס. בעצם אני מתחיל לאתגר את התפיסה האחת וחד משמעית של העולם. בואו נראה הלאה. זה בכלל, בשמחה גדולה. Okay? זה ברונזינו, an allegory of Venus. האלגוריה של ונוס שאנחנו, אין לנו מושג מה הולך פה. האיש הזקן הזה אולי זה הרוח. אנחנו יודעים אבל מה קורה עם הבחור הזה משמאל? אתם רואים? כלומר, an allegory of Venus and Cupid. Cupid הוא הבן, ונוס היא אלת האהבה, היא אלת הפוריות, היא אלת המחזוריות, אבל איזה חבר'ה, המיתולוגיה מסבירה שהיא באה מקצף הים, שהיא גם בת לאלים, שהיא היפה ביותר. מה קרה לך שיש פה כאלה מין טיפוסים משונים סביבך? ומה זה כאן? די שטני, די חייתי, די נחש. אני בכל אופן כאן, על כל מקרה, אני פה נוצריה, אני יודעת מה זה. ורק לספר לכם את הבדיחה, שאני גדלתי בספרד, והייתי מאוד בלונדינית, וילדה יפה, ואז הספרדי אחד שאל את אמי, "Usted judía, sí?" כן, את יהודיה, כן. "Pero la niña?" מה הילדה הזאת, היפה הזאת? "La niña no", הילדה לא. אז אמא שלי אומרת, הילדה, כן, אתה לא יודע מה שיש לה מתחת לסמלה. אבל גם מתחת לסמלה, מה יש לה? שזה האמונה של ההמון. מתחת לסמלה יש לה את הנחש. יש לה את השטן, אל תחשוב, זה רק הפרצוף שלה כל כך יפה. אז בעצם כאן יש לכם את, שוב פעם, רגע, הקיופיד הזה שנוגע לה בפתמה והכל, איזה ילד זה, אלוהים ישמור אותנו. זה יש כאן משהו מאוד מנוגד למורליות של הזמן. תראו גם את הלובן הזה ואת הקהות של כל החבורה הכהה של הבחור שאוחז את עצמו משמאל, ותסתכלו פה על הראש הכרות למטה, על היונה הזאת של השלום, ולך תדע מה שהוא רוצה לומר על יופי ועל מחזוריות באיטליה של המדיצ'י, באיטליה של המדיצ'י ושל השלטון ושל השררה ושל הרציחות ושל השחיתות. הנה, בבקשה, an allegory. תסתכלו, איזו שבירה טוטלית, ובכל אופן, אסור לי להשתמש אלא בשתי שיטות של איקונוגרפיה, אם אני מנייריסט. אחת, על סמך הדת, והשני, על סמך המיתולוגיה היוונית, כי הנוצרים ראו בזה פרפיגורציה. פרפיגורציה של הדת. אוקיי, בבקשה. ותסתכלו איזה שיגעון מבחינת הפונטורמו. כבר אין ממש, אין כבידה לחלוטין. תראו את ישו הזה, אבל הוא ענק. תסתכלו עליו בפרופורציות, ואיזה כובד. אבל עכשיו, יש גם מה שאמרתי לכם, משהו אחר, משהו סוטה, בוא נאמר, ממש סוטה.
ותסתכלו על הגופה הוורדרדה הזאתי למטה, שכאילו אוחזת אותה די בכלילות את הגוף הזה. וכולם מסתכלים קדימה גם כן. ומשהו שם, למעלה יש לנו כל מיני מריות, אנחנו לא יודעים, כי יש הרבה מאוד מריות. יש כנראה את מריה, שהיא האם, מריה הבתולה, יש כנראה מריה מגדלנה, אוקיי? יש עוד מריה שהיא מריה מרתה, יש הרבה מאוד מריות, כולו עם נשים שמה למעלה, תסתכלו, הגוף הכבד הזה, והבחורצ'יק בוורדרד הסקסי הזה, בוורדרד וצהוב שאוחז אותו. מאוד מאתגר וקשה לכנסייה הנוצרית. אוקיי? וכמובן אחר כך הלכתי עוד יותר גרוע על קרוואג'ו, שהוא בלי המנריזם אין את קרוואג'ו. וקרוואג'ו, אל תחשבו שהאוניברסיטה הזאת כאן לא עשתה לי את המוות כמו בז'נב, את המוות. כי אני קראתי לזה קרוואג'ו איזה מודרניסט, והרנסנסים אמרו שאני השתגעתי לחלוטין. בכל אופן היה קשה ביותר. יש לנו ספר, זה ספר שנמצא למזל רב בהרבה אוניברסיטאות בעולם, תודה לאל, עם הזמן ועם עצבים גדולים, אבל זה נמצא, וקרוואג'ו ממשיך את העבודה הקשה מאוד, לשבור את עיקרון הניחוס. אתה רואה למה היה חשוב, העיקרון הניחוס הזה? אחרת מה היה קורה? בוא נראה. ותראו אותו. יאנג סיק בקחוס. רגע, בקחוס הרנסנסי הוא בחור יוצא מן הכלל. הוא אל הפוריות, הוא אל השקרות, הוא אל השמחה, הוא אל החיים. הוא הולך עם נימפות והוא הולך עם תיישים ועם סטירים ועם מה שאתם רוצים. מה קרה לו? יאנג סיק בקחוס. יכול להיות שזה פורטרט עצמי, אבל תראו אותו, את החולניות העצומה הזאת שלו, איך הוא מחזיק, והיאנג סיק יש לו בכל אופן עדיין את העלים של המנצח הרומי על הראש, הלאורל, כן? How do you say לאורל? נו? דפנה, כן, כן, עלי דפנה, את עלי הדפנה על הראש, ותראו אותו, הוא באמת כל כך לא אל של מחזוריות, הוא כל כך לא אל של פריון, הוא כל כך לא אל של טבע, הוא אל של חולי. אוקיי? ועוד פעם, מה קורה לי? אני, קרוואג'ו, לי היה קשה פה עם האנשים כאן להסביר את זה, זה היה נורא. אני קרוואג'ו בעצם גם כן לא מנתץ את ההפרדות לגמרי, בין קורבן ומקריב. ולכן, אם המדוזה, לפי המיתולוגיה, צריכה להפחיד את האחר, ולהפוך את האחר לאבן כל מי שמסתכל עליו, אני כנראה קרוואג'ו, שאני גם רוצח קצת, אנחנו יודעים, אני גם קצת הומוסקסואל, זה בסדר, אבל אני גם קצת רוצח. אני גם קצת רוצח בכוונה תחילה. יש לי יצר של רצח, והוא צריך לברוח מכל מיני מקומות. ואיזו עבודה נהדרת על הקורבן של עצמו כמקריב. תסתכלו, אני פוחד פחד מוות, זה כאילו המראה שאחז הגיבור היווני שקראת את הראש של מדוזה, אז אני רואה את הראש הקרוט, תסתכלו, צ'ק צ'ק את הדם למטה, אבל כל הנחשים האלה, ואני ממש עדיין חי, אחרי שהראש נחרט, אני עדיין חי, ואני בהלם נוראי, גם מהקריטה, אבל גם מהנחשים האלה שצומחים לי מהראש. איזה דבר? מאוד לא רנסנסי, מאוד לא הרמוני, מאוד שובר את הפולריות שאמרתי לכם של שחור לבן, שנמצא בעיקרון הניחוס.
אין שחור לבן, כי אין שחור לבן בטבע, אוקיי? ואז כנראה, אותו דבר, שקרוואג'ו לפי החוקרים זה כצעיר וכמבוגר. זה אותה דמות. כצעיר, כדוד הגיבור וכגוליית כרות הראש, וזה הכל אני. אני הכרות ואני הכורת, בדיוק באותו זהו. כלומר, כל עד קרוואג'ו אין את המעברים המטורפים האלה של חציית הגבולות. אוקיי? וזה גם, תסתכלו. אני, גם כן, זה צליבה של של The Martyrdom of Saint Matthew, אוקיי? ההתעללות והמרטידום of Saint Matthew, אבל תסתכלו במחילה בכבודכם על המתעלל הראשי, איזה יופי של יחס נותן לו האומן עצמו. תראו איזה יחס, תסתכלו, איזה יופי של לובן במרכז. רגע, אתה נותן למי עכשיו את החשיבות? לקורבן או למקריב? לא, אני נותן למקריב. והחוקרים של אותו זמן, כל אלה שפה, לא יכלו להבין את זה. מכיוון שזה כל כך לא על פי עיקרון הניחוס התרבותי. אבל תסתכלו איך שהוא יפהפה כזה. ולמה אתה עירום? בא לו לקרוואג'ו לצייר גבר חתיך מטרף עירום ומקריב. בואו. זה בכלל. זה אפילו לא רואים באף תמונה של הרנסנס. זו עבודה על ה-flight to Egypt, כלומר הבריחה מהאיום של מות, של הרג הבנים הבכורים והבריחה למצרים. מסכנה. אז מה אתה שוב פעם מראה פה? בדרך כלל מראים את מריה המסכנה על החמור, את יוסף מאחורי הברוכים. תגיד, על מי אתה שם את הדגש? מריה נמצאת שם מימין, לא רואים בכלל את הבן שלה, מה זה אומללה, גמורה. לא, אנחנו לא רואים כלום. לא. הדגש וכל האור המלאכותי הוא על המלאך המפתה הזה, את הזקן, שמראה לו תווים והוא מנגן לו. מה זה הדבר הזה? זה הבריחה למצרים לפי האיקונוגרפיה הנוצרית? בטוח שרק המדיצ'י, או רק האנשים והאינטלקטואלים הגדולים ביותר, הבינו מה שקורה פה. כי זה מאוד אנטי כנסייתי, לגמרי. אוקיי? בואו הלאה. אוקיי, ואני, רגע, יש לנו עוד רבע שעה. אוקיי, ואז הלכתי לספר הבא שלי, הספר הדוקטורט. אני לא מתחילה עכשיו להגיד לכם את כל הזה, רק נסתכל יותר. נכון שאתם רוצים עכשיו לראות תמונות? נכון? מספיק פילוסופיה, נכון? כן, בסדר. כן, אני הבנתי. בכל אופן, מה שסיפרתי לכם מקודם, אנחנו נפרסם את זה, אנחנו נפרסם את זה בפייסבוק, וכל מי שעדיין לא קשור אליי, תבואו אחר כך ונקשור אתכם. אנחנו כן נדבר על הדברים האלה בהרחבה ונעשה מאמר, אז אין, לא בעיה. אבל בכל אופן, מה שאני עשיתי בתזה הזאת של הדוקטורט שלי, כן, שהיה שיתוף פעולה, כן, של אוניברסיטת תל אביב, כי זה כן הייתה נורית כנען קדר, כן הייתה מפה, אבל גם מרצה מברקלי ומרצה מוושינגטון יוניברסיטי. ואז מה שקרה זה שבהתחלה שוב פעם היה לי בלגן,
אמרתי, לא, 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 לא עוד פעם, לא עוד פעם, וחיפשתי לי, כמו שאני מחפשת את הקהל שלי, חיפשתי לי מנחים שיהיו מאוד מאוד פתוחים, וכאן בעצם אני כתבתי על פי עבודה קשה מאוד של זן בודהיזם, על השלבים כדי שההכרה תהיה מסוגלת להתנקות מתבניות ומחשיבות שהן תלויות זמן וחלל, כמו שהסברתי לכם. אוקיי, בואו הלאה. ואז מה שעשיתי זה, כל פעם רציתי להראות את העיקרון הזה על ידי הקבצה של אומנים שמתאימים לאיזושהי תובנה פילוסופית. הנה, בתיה גם כן חלק מהספר הזה. אז כל פעם פתחתי שערים עם איזושהי תובנה פילוסופית, וקיבצתי את האומנים לתוך השער הזה. אוקיי, בוא הלאה. ובסופו של דבר פתחתי ממש איזה המון שנים של עבודה על ה-Book of Interreligious Peace, על הספר של הבן דתי, כאשר לקחתי מכל זרם דתי דווקא את אותה מסורת שרוצה, כמו שהראיתי לכם, לשבור את הליניאריות. בואו נראה. כאן לקחתי את הקבלה היהודית. עכשיו, הקבלה היהודית, כשמדברים על קבלה יהודית, שלא תחשבו שקבלה יהודית זה מקשה אחת. לא. קבלה יהודית זה מחקרים רבים שמקובצים יחד, ולא תחשבו שיש רק קבלה יהודית. לא. יש תיאולוגים רבים מאוד נוצרים שחוקרים את הקבלה היהודית. התיאולוגים הנוצרים בדרך כלל הרבה יותר סימפטיים, מכיוון שהם רוצים דרך הקבלה להראות את הפתיחות האינסופית. יש את ספר הזוהר שמספר שהיהודים הם חשובים יותר מהגויים, כי לגוי אין נשמה, והוא אפילו פחות מבעל חיים. כן, זה ספר הזוהר וזה קיים. זה קיים, אבל לא רק זה קיים. אז אנחנו כמובן לא הולכים על הטריטוריות המצומצמות, אלא יותר. ומכל עבודת, מכל סדרה כזו שלקח לי הרבה שנים לעבוד עליה, נתתי לכם רק אזכורים. אז זה אזכור של strength. עוצמה, כי אתה, בשביל לשבור את התבניות האלה, צריך לא להיות חלק מהחברה הסובבת אותך. אתה לא. אתה חלק מהסביבה, אבל אתה לא חי על פיה. ואתה צריך הרבה מאוד חוסן בשביל לעשות את זה. ולכן כאן המסגרת האדומה זה המסגרת הפיזית, אבל אתה בעצם מתחיל לטפח את בית המקדש הפנימי, ששמה אין לך גבולות. אותו דבר ביוטי. מה זה ביוטי? זה המקום ששמה האין סוף, או היעדר התפיסות מתחילות לחלחל לעולם הפיזי. אוקיי? הנצרות, ולקחתי את הנצרות, את ה-Spirit of Saint Francis, כי מה שעשה פרנציסקוס הקדוש, הוא עזב את הכנסייה, עזב את הבית שלו אבא שלו היה סוחר טקסטיל עשיר ביותר, עזב את הממסד, והלך ובנה לו כנסייה בטבע, כנסיית טבע, ולמד איך לדבר עם הטבע, ממש מחוץ לממסד. ולכן שני דברים שהיו חשובים מאוד בשביל פרנציסקוס הקדוש, זה היה purification, טיהור של כל התבניות. זה הטיהור, לקחתי את האש, כי האש מטהר הכל, ובסופו של דבר לקחתי, ואתם תשימו לב שהכל מאוד בפשטות, כי רציתי את מקסימום מורכבות באמצעות מקסימום פשטות פורמלית. ואז כמובן שזה the four directions,
זה נראה כאילו צלב, אבל זה לא. זה האחדה בעצם של מה שאמרתי לכם, 4 המימדים, המימד הפיזי, המימד הרגשי, המימד המנטלי והמימד הספיריטואלי. אוקיי? וזה אנחנו נשלח לאפגניסטן. תכף ומיד נשלח את זה לאפגניסטן. כן. Assist one another according to justice and piety. But assist not one another in injustice and malice. אל תראה את האחר מתוך אי צדק ומתוך רוע. וזה מה שעשיתי, זה קראתי את הקוראן. זה המון עבודה. האמת היא שלהיות מחוץ לתבניות זה די קטסטרופה, זה הרבה עבודה. זה מאמצים נוראים. ואז ופשוט גם כתבתי את זה בתוכו, זה עשוי על עץ, זה נראה בסיסי ביותר. כמובן שכאן הגלריות הערביות חס ושלום לא קיבלו את זה, בשום אופן לא, כי אני גם לא ערבייה וגם אישה, שזה בכלל אסור לגעת בדברים האלה, ברור. בכל אופן, זה אחד, ובחרתי לכם עוד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב להיום, עם כל מה שקורה גם עם הרציחות שלנו היום כאן, וזה and respect women who have borne you, for God is watching you. גם זה כתוב. אתה יכול לבחור, כמו בתנ"ך, אתה יכול לבחור קטסטרופה, ואתה יכול לבחור לא קטסטרופה. עניין של אינטרפרטציה ואיך שאתה רוצה לראות את הדברים. ואז כמובן לקחתי, וכל הצמחים שאני פה ציירתי, הם צמחי בר שלפי הפולקלור הרפואי הערבי. אז עשיתי כאן 2 מחקרים של הפולקלור הערבי על צמחי בר ושל הקוראן. פה הלאה. וזה, מה זה? Tolerance by liberation of idiosyncratic concepts. נכון. ואנחנו צריכים 2 דברים. להיות המנורה של עצמנו, מצד אחד, יש פה 22, לקחנו מכל אחד 2, ופארטינג, ולדעת איך להיפרד גם מסביבה שהיא סביבה מצמצמת. גם זה חשוב. כי אם אתה רוצה ללכת לדרך פתוחה, ואתה לא יודע לכרות את מי שמצמצם אותך, לא תוכל ללכת קדימה. ולכן 2 הדברים האלה הולכים ביחד. aloneness, לבד. אתה רוצה לבדות? אוקיי. אז הלבדות הזאת צריכה גם מצד שני להגיד, אוקיי, מי כן ומי לא. וזה היה Zen Insights. ומה זה היה כבר תה, אתה זוכר? את תה אתה זוכר או לא? גם אני לא, אלוהים ישמור. טוב, on concepts. כן, כנראה שזה on concepts ו-on תה שזה בלי concepts. זה מה שזה היה. אחד זה on concepts. זהו, ותראו, הוא די מרובע, ומה שעשיתי זה שיש לו קונספטים, אז לקחתי באורח סימבולי, לקחתי ממש 2 שורות ובניתי אותו כולו משורות, טוקו, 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 בעיניים, באף, בפה. והבחור הזה הוא יותר ככה, כמו שלולית, כי הוא כמו שלולית, הוא מסתרע, אבל הוא לא גרפי, אוקיי? וזה The Mandala 15 Mask of Flowers, כאן עשתה את זה, אבל אנחנו פה, מה שרצינו להראות, זה איך כשאתה נמצא בתבניות, כמו שהסברתי לכם, ואתם נמצאים עם ככה בתחרותיות ובלעומתיות ובהיררכיה, זה בעצם the source של כל הדברים הנפלאים, כמו קנאה וכעס ונקמה וכו' וכו'. אז זה כי יש 2 כיוונים
ללכת. או שאתה הולך לעבר שחרור טוטלי מתפיסות תבניתיות, או שאתה שוקע לגמרי בתפיסות תבניתיות של האגו, וכל הזמן פועל לא כדי לשחרר את עצמך לעולם, אלא כדי להתאים את העולם לרצונות שלך. ולזה יש ספרי ניסים, איך להתאים את העולם לרצונות שלך. אלה גם מאמינים שאם אתה קורא למלאך כך וכך ועושה כך וכך, הם באים המלאכים, עושים מה שאתה רוצה והכל. אתה נהיה כל כך מטומטם, ממש, שזה בדיוק המסכה הזאת, שהיא מראה את איך מתקרבים לטמטום טוטלי. אוקיי, גם המסכה השנייה, אוקיי. ופה עשיתי את הסדרה הטרייבל, כי האמת שהשנים הראשונות לילדות, אני גדלתי באפריקה, ובהחלט שבטית, ופה יש שני דגים. אחד זה adaptation to bad times, והשני to know the whirlpool. לא חוכמה להרגיש טוב כשהכל טוב, לא, לא. מה שכדאי זה לדעת לסגל את עצמך לזמנים לא טובים, כי הכל בא והכל משתמר והכל הולך וגם אתה. אז כדאי שתדע את זה. וגם כדאי שתדע את הווירלפול. כדאי שתדע מה זה מקור הסערה ואל תתקרב אליה. אתה רואה מקור סערה? לא כדאי לך להתקרב, היא תאכל אותך. תתבונן. וכל שני הדגים האלה, רציתי לתת את זה לאחי ולאחיינים שלי, והם ארזו את זה בארצות הברית בפרגמנט, יפה מאוד, ושלחו את זה חזרה הביתה אליי. אף אחד לא רוצה את זה. אוקיי, זה אצלנו. הלאה. כן, וזה שוב, וזה הסדרה האינדיאנית, והסדרה האינדיאנית ממש ממש, עיריתי ואני עשינו גם תערוכה, נכון? עיריתי, איפה את? כן. עירית השנייה. זאת עירית פרנק, זאת עירית לוין, ועירית, אנחנו עשינו תערוכה של כמה תערוכות של חיות, ושוב פעם בתערוכה של חיות, מה זה כל חיה מסתכלת, איך הוא, the crow, the goose, לגמרי, מה הוא אוכל, מה הוא עושה, איך הוא מתנהג וכו'. אבל לפחות אצל האינדיאנים, ה-crow הוא היכולת להיות בין המימדים. לא במימד אחד, אלא בין המימדים. והגוז הוא היכולת לנווט את הדרך שלך תמיד מחדש בכל מצב. אוקיי? וזו הסדרה ההינדית, והסדרה ההינדית מסבירה איך אני מגיעה מהמולדהרה, animal nature, מהתבנית המרובעת הזאת, למקום הגבוה ביותר של הסהסררה שקרה, ששם אני כבר שובר, כמו שהסברתי לכם, את עיקרון הניחוס. The Book of Tolerance, ושוב, ה-Book of Tolerance שגם כן עירית ואני הכנו בשביל לכאן, ויש ספר על זה באמזון, כל אלה הם ספרים כבר שהם נגישים באמזון, אבל בואו נראה את הציורים, כי אני רוצה, כן, והציורים הם, שוב, מה שהסברתי לכם מקודם, oneness, מאוד לא לינארי, oneness לכל אחד, כן? והאחד הזה, אבל שתבינו, זה אחד שהוא ריבוי אין סופי, כמו שהסברנו. זה לא אחד. זה אחד שהוא ריבוי. בלי הבנת הריבוי, אין הבנת האחד. אוקיי? ו-on spirituality, the path of spirituality, מה זה? Teaches to join the increased flow of becoming rather than tell stories about it. זאת אומרת, במקום לספר סיפורים על שזה לא ילך, תנסו להיות כל יום חלק מזה. נדמה לי שבזה סיימנו, כי רציתי עוד לשים כמה ספרים וצח אמר שלא כדאי. אז עכשיו
צח אמר שממש לא כדאי. אז עכשיו מי רצה לשאול שאלות? בבקשה. אני רוצה להודות לעירית, קומי רגע, איפה היא? עירית לוין, איפה את? עירית, ונורית, ואני רוצה להודות לצח, ואני רוצה להודות לאמירי, וכמובן לעירית ולכל הצוות שלה, עירית פרנק. אוקיי. יש שאלות? יש לנו... לא, אין לנו זמן. עירית אמרה ב9 צריך לעזוב פה. שאלה אחת. לא חייבים, אפשר לשאול. כן? אפשר עוד דקה? כן, רק למטה, רק שידעו שלמטה יש ג'אז, ואם אתם רוצים, אתם יכולים להתגנב לי. אבל לא עכשיו, קודם נשמע את השאלה. רק רציתי להגיד שדיברת על ה... יש לי שתי שאלות על הציורים, אני אשאל אותך יכולה. אני רוצה לשאול... לא, תשאלי. עירית אמרה שאפשר, כן. אוקיי, אז אני אעשה את זה מאוד מעט. דבר ראשון, רק רציתי להעיר משהו בשתי שאלות. שדיברת על המדענים שהם מנסים למצוא תיאוריות, רק רציתי להגיד שהמדענים מודדים את הבדיעבד, ובעצם שוכחים בפילוסופיה של מזרח, שקודם כל זה מתחיל מתודעה ומודעות, ואז נוצר חומר, והמדענים מודדים את החומר, ויש את התודעה שיוצר... רגע. כן. את מאוד מערבית, יקירתי. אנחנו לא אומרים אף פעם מה נוצר קודם ומה נוצר אחר כך. את מערבית בראש, זה נורא קשה. אין תודעה ואחר כך חומר. זה לא הולך לנו. זה בדיוק מה שלא הולך. שאלה שנייה? זה קשה, שתדעו לכם, זה קשה מאוד. כן? העורב שבין ממדים הוא שחור בדרך כלל. ציירת אותו לבן. נכון. למה? יפה. מכיוון שלפי האינדיאנים, העורב הוא מסנג'ר, מקשר בין החיים למתים. כשהוא בא אליך ואתה אינדיאני, תלוי איזה אינדיאני גם. אם אתה אינדיאני היום, או אם אתה אינדיאני פרה-קולומביאני, אם אתה אצטקי, אם אתה מאיה, אם אתה אולטקי וכו'. אבל בדרך כלל, הסממן של עורב שבא אליך, ותלוי גם איפה הוא יושב לך על הבית, הוא גם תלוי אם הוא בא מימין או משמאל, ובאיזה תעופה, השמן יודע, אוי ואבוי, כי אז זה אומר שכדאי לך לחכות, ימות מישהו בטוח. ולכן עשיתי אותו בין החיים ובין המוות. יופי של שאלה. ויש לי עוד שאלה אחרונה. בבקשה, איזה כיף. נכון שאת עשית את המנגלות, אז עשית אחד שהוא ג'לסי ואחד שהוא, אני חושבת, כן, סטאבן הבנתי. לא הבנתי למה הג'לסי הוא כל כך לבן, בוהק ונראה מואר. אבל תסתכלי על השיניים שלו, חמודה שלי. אז אני אתן לך גם תשובה. כן, הלבן זה עצמו. האנרגיות, השמן השחור, כן? שיש שמן, השמניזם יודע. יש שמן לבן ויש שמן שחור. השמן השחור לא כדאי לראות אותו, לא כדאי to encounter him. הוא מאוד בוהק והוא מאוד חזק. ויש לו יכולות של כוח. ולכן, גם הסממנים שלו הם לא ענבים במיוחד. יופי של שאלות. אוקיי, מה עוד? זהו? אחרי השמן השחור סיימתם? בכיף. תודה שהגעתם. ממש, אנחנו מאוד שמחים שהגעתם. תודה רבה.